לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. הערב בחי בלילה, מבחן השוואתי הישר מיפן. שתי מכוניות סופר מיני היברידיות, אוהד, פחות נפוץ הנעה היברידית במכוניות קטנות. יצרניות מעדיפות להשקיע את המערך ההיברידי במכוניות גדולות וכבדות, וכאן יש לנו מכוניות קטנות, קלות, עם מנועים קטנים וחסכונים. גם אתה קטן וחסכוני. אז בתא הנוסעים, השימושיות, הנסיעה והבטיחות, בואו נבדוק מי טובה יותר. רוצים להישאר מעודכנים? יירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעם. שתי המכוניות מביאות גישה שונה. הונדה ג'אז לדוגמה מביאה גג מוגבר, רצפה שטוחה ובעיקר אפשרויות שימוש מרובות. לעומתה, טויוטה אריס מציגה משהו קונבנציונלי יותר, מבנה מוכר שבעיקר נראה דינמי יותר, בצדדים, כתפיים תפוחות, מלפנים, סבכה גדולה ואגרסיבית. אני חושב שיש משהו חמוד בהונדה ג'אז, אבל לטעמי, טויוטה אריס נראה טוב יותר. מלכת החן ומלכת היופי. כן, כן. אנחנו הבנו שאתה מבין במלכות יופי. אוקיי, אז תא הנוסעים של הטויוטה יאריס פחות מחדש. עיצוב פה זה פחות הצעד החזק, שימושיות כן. יש פה סך הכל איכות הרכבה טובה, אבל דווקא בגימור מסביב למערכת המולטימדיה או חוסר שיקוך במשענת היד, זה קצת פחות, אבל סך הכל הוא שימושי. אצלי צבעוני יותר, אולי על גבול הילדותי, מספיק לתת מבט בלוח המכוונים ולראות שיש חיים ברכב הזה. אבל יש כאן עדיין לא מעט שמרנות. אצלי לוח המכוונים הוא אנלוגי, לא יותר מדי מעוצב או מכניס פה יותר מדי פלפל בתא הנוסעים, אבל הוא מאוד ברור. גם מערכת המולטימדיה היא ממוקמת במקום טוב במרכז הדשבורד, דוברת עברית. יש בה כפתורים אנלוגיים ומקשי קיצורי דרך, שזה אחלה. לעומת זאת, הגרפיקה בה היא מאוד דלה, אין בה צבעוניות בכלל, והיא מאוד עמוסה בתוך מה שקורה על גבי הצג. מה שכן, מערכת השמע שלה מצוינת, וזה ידוע שמי שנוסע בטויוטה יאריס מעריך מוזיקה. אצלי שומעים פחות טוב, אבל המולטימדיה היא גדולה מאוד, צבעונית, ברורה ופשוטה להבנה. אתה מרגיש בבית. מבחינת רשימת האבזור בטויוטה יאריס היא די דלה, אין פה שום דבר מיוחד שאני יכול לשים עליו את האצבע, מלבד אולי חיישני חנייה, מצלמות רוורס, בלם חנייה חשמלי או כניסה והנאה ללא מפתח. כניסה והנאה ללא מפתח זה כבר סטנדרט היום. לך יש? לא. למרות שהרכב שלי הוא הרבה יותר מאובזר משלך, יש לי אפילו חימום למושבים, אבל כניסה והנאה ללא מפתח זה... אין פה. אפרופו מושבים, אז אצלי המושב הוא נוח מאוד, הבסיס שלו רחב, האחיזה של משענת הגב היא טובה, ובמושב הנהג הוא גם מתכוונן לגובה. אצלי גם כן יש את כל הכיוונים, אבל הבסיס מעט קצר, מצד שני הריפוד הוא הרבה יותר איכותי. חוץ מזה, הראות החוצה אצלי יותר טובה, עם שטח חלונות ענק וקו מותניים נמוך יותר. מצד שני, המראות מאוד קטנות. אני חושב שבטויוטה יאריס המושב האחורי מרווח יותר, כי גם בסיס הגלגלים ארוך יותר מבג'אז. זה היה נכון, אלמלא להונדה ג'אז היה תמה, כי הבנייה כאן היא לגובה. יותר מזה, יש כאן מפתח דלת של כמעט 90 מעלות, תוסיף לזה את המושבים האחוריים, המג'יק סיט, שאתה יכול לכוון אותם לאיזה זווית שאתה רוצה, לטובת כל מה שאתה רוצה להעמיס. תוסיף לזה תא מטען עם ווי תלייה, ווי הגינה, בקיצור. בקיצור, אני מבין לאן זה הולך. הונדה ג'אז היא המנצחת של מבחן תא הנוסעים. אגב, אם אתם מחפשים איזה אוטו הכי מתאים לכם, תתייעצו עם המומחים שלנו. תחייגו כוכבית 3262, והם יעזרו לכם למצוא בדיוק את מה שאתם צריכים והכי מתאים לכם. אוקיי, מבחן הנסיעה, טויוטה יאריס, מנוע 1.5 ליטר טורבו, 3 צילינדר, המנוע הרגיל שמגיע עם היאריס, אבל פה בגרסה מוחלשת, שמשודכת למנוע חשמלי, וביחד ההספק המשולב שלהם עומד על 116 כוח סוס, נתון ההצעה מ-0 ל-100 קמ"ש עומד על 9.7 שניות, ההנעה היא כמובן קדמית, ולתיבה יש אופי של תיבה רציפה. אצלי יש גם מנוע 1.5 ליטר, אבל עם שני מנועים חשמליים, אבל הכל עובד אחרת. מנוע בנזין לרוב משמש כגנרטור, ורק מנוע חשמלי אחד מניע את הרכב. מנוע בנזין, הוא נכנס לפעולה והוא עוזר רק מעל 80 קמ"ש, או באמת בעומס. תיבת ההילוכים היא רציפה, והביצועים זהים לשלך.
מה זאת אומרת ביצועים זהים לשלי? אני הבנתי שהטויוטה יאריס מהירה יותר בעצות ביניים. גם בעומס במתווה הררי. אופה, מתווה הררי. איך הם באמת מבחינה דינמית? מי עדיפה? עזוב. מה עזוב? ההתנהגות עדיפה בהונדה, גם ההיגוי, אבל צליל המנוע תחת עומס יוריד לך כל חשק לתקוף פניות. בקיצור, אם זה מה שאתם מחפשים, יש סופר מיני אחרות בסגמנט. בדיוק. מבחינת נוחות הנסיעה, נגיד אצלי בטויוטה יאריס, סך הכל הנסיעה היא מפתיעה לטובה, היא נוחה מאוד. בהונדה היא מעט טובה יותר, אבל בסך הכל שתיהן טובות. אני יכול להגיד לך שאצלי מבחינת איכות הנסיעה, אז יש מעט רעשי רוח, מעט רעשי כביש, אבל סך הכל בהחלט סביר. נכון, אצלי מעט שקט יותר, אבל כשצריך לאמץ את המנוע, אז הוא נשמע הרבה יותר חזק ממה שאצלך. אוקיי, אבל מכוניות היברידיות, הבטחנו חיסכון. אתה יודע מה נתון צריכת הדלק המטורף שיש אצלי בטויוטה יאריס? 18.3 קילומטר לליטר במבחן המאומץ שאנחנו באוטו עשינו לו. נכון, אצלי ההונדה הייתה פחות חסכונית, 14.7 קילומטרים לליטר, זה עדיין מרשים. בקיצור, מנצחת את המבחן הזה של הנסיעה? תראה, איכות הנסיעה העדיפה בהונדה נותנת לה את הניצחון, וזה עם כוכבית, כי עדיין צריכת הדלק הטובה יותר נמצאת בטויוטה. אוקיי, גם מבחינת מערכות בטיחות, שתי המכוניות מובזרות כמו שצריך, בטויוטה יאריס יש 8 קריות אוויר ועימום אורות אוטומטי. אצלי אין עימום אורות אוטומטי, אבל יש 10 קריות אוויר. שתי המכוניות שבמבחן טובות, על זה אין עוררים. נכון, אבל יש כאן פער של 9,000 שקלים, שזה כ-8%, וזה לא מעט. אז מה זה אומר? זה אומר שהקנייה המשתלמת יותר, זאת הטויוטה. אני מכיר אותך, יש פה עוד. זה גם אומר שהמכונית הטובה יותר במבחן, זאת ההונדה. עד שאתה מגיע לענבים, הונדה ג'אז היא המנצחת של המבחן ההשוואתי בקטגוריית הסופר מיני ההיברידי. אהבתם את המבחן ההשוואתי של הטויוטה יאריס מול הונדה ג'אז ואתם רוצים לצפות בעוד סקירות במבחנים השוואתיים שאנחנו עושים? מדהים. היכנסו לערוץ אוטו ביוטיוב ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון בכדי שנדאג לעדכן אתכם בכל פעם שאנחנו מעלים סרטון חדש. ואם אתם רוצים לקבל עוד פרטים על עוד מכוניות שבסגמנט הסופר מיני, היכנסו לעמוד הדגמים באתר אוטו ושם ממש תוכלו לבחור בין הדגמים הרלוונטיים ולהשוות ביניהם. והכי חשוב, אם אתם רוצים להתחדש ברכב חדש, תתייעצו עם המומחים שלנו. כוכבית 3262, והם יעזרו לכם למצוא בדיוק את מה שהכי מתאים לכם.